גם אנחנו עושים פייד לפייד טו גריי ועוברים ל... להשבת. שלום דודי פטימיר. שלום אבי, מה שלומך? בסדר גמור, אתה חוקר הזמר העברי בתפקידך מחוץ לעיתון ועיתונאי במעריב, כותב במוסף של מעריב על לאה שבת שאחרי 30 שנות יצירה תקבל פרס מפעל חיים מטעם אמי. בוא ספר לי. הגיע הזמן, אתה יודע, שהיא תקבל פרס. הגיע הזמן, היא ראויה לכל פרס שהיא תקבל, היא באמת, אם יש זמרת נשמה, אז היא זמרת נשמה. נכון, וגם אם היא הסוג ש... אתה יודע, סוג האמנים שעברו את הדרך הקשה, לא להקות צבאיות, אלא לחרוש את המועדונים מבוקר עד ערב ובכל מקום בארץ, לעבוד על שירים, להיכשל, להיכשל ובסוף להצליח, להצליח ולהצליח ולהשפיע גם. אוקיי, בוא ספר לי מה פגשת, איזה אישה פגשת, הרגועה? תראה, היא תמיד משדרת בכל שיחה איתה, יצא לי לדבר איתה לא מעט פעמים, ובכל פעם היא משדרת כזאת אופטימיות כזאת, אתה יודע, קהילה כזאת של שמחה, של אנרגיות טובות, good vibes מה שנקרא, וממש אופטימית, כאילו, אין, אתה מדבר איתה, אחרי זה אתה ישר נטען באנרגיות מה שנקרא. כן, היא מספרת לך קצת על העבודה עם בן זוגה לשעבר, ארקדי דוכין? פחות, אבל בוא נגיד שהיה לו גם חלק משמעותי באלבום הבכורה שלה. אוקיי. ולמעשה בהתחלת הדרך. כן. ונראה לי שהם הזינו זה את זו במבחינה יצירתית בתקופה הזאת. אוקיי, ומה קורה היום בחיים שלה? אני מבין שהיא מתרכזת בלהיות אימא? כן, יש לה בת שיכולה לשיר, אבל... כרגע היא לא בתחום של המוזיקה כמובן, והיא מתרכזת בהופעות, הופעות, הופעות. היא אמרה לי שבשנים האחרונות היא גילתה את העובדה שההופעות בעלות יותר משמעות עבורה מאשר, אתה יודע, לרדוף אחרי להיטים, אחרי המיינסטרים, מה שנקרא, והחיבור הזה עם הקהל טוען אותה באנרגיות. אני יכול להגיד לך מהמקום שלי כמי שחובב מוזיקה שבהופעה בלייב אתה גם מתאהב באומן גם אם אתה לא בדיוק מטורף עליו ועל המוזיקה שלו לפני, יש משהו באנרגיה של המוזיקה בלייב בהופעה של הקשר שאתה רואה את האומן מופיע מולך, אני מניח שזה דו צדדי. נכון מאוד, האמת ש... לפני שהתאהבתי, בוא נגיד, בשירים של לאה שבת, אז ראיתי אותה בהופעה לפני איזה 3-4 שנים, כאילו כמובן הכרתי, אבל ברגע שאתה רואה את האנרגיות בהופעה ועל הבמה ושהיא מרימה את הקהל, אז אתה נדבק, אתה לא יכול, כמו שאמרת בדיוק. נכון. ואתה אומר שאני מבין שהיא לא מתכננת כרגע אלבום חדש, היא מסתפקת בלהוציא שירים אחד-אחד, ולהופיע... דיברנו על זה שאתה יודע, הזמנים השתנו, היום אין דיסקים בחייך. אז היום זה יותר מדיה דיגיטלית, יותר ספוטיפיי, יותר סינגלים. אמת. והיא מנסה, אתה יודע, להבין את השוק היום כדי, אתה יודע, להתאקלם. זו הדרך לדעתי הכי אידיאלית לאומן שהוא לא הכי צעיר. כן. ואנחנו מסכמים פה בכמה מילים 30 שנות יצירה, ומי שירצה לקרוא עוד מוזמן לקרוא במעריב, במוסף של מעריב. דודי פטימיר, אני מה זה מודל לך שהיית איתנו? תודה לך אבי. תודה, להתראות. זהו, עד כאן רק שאלה מוסף המוספים להיום. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל האורחים שלי, תודה רבה לכם.